והשאיר את הכובע. זה כמו כובע של קוסם, נכון? כן. נראה אם זה מתאים לי. תמיד רציתי להיות קוסם. וככה, ככה. יש קפיץ פה לא, קפיץ אין. אבל יש כובע. יפה, ככה, תסתכל בתוך הכובע. בתוך הכובע? נכון. היי, מה יש לנו כאן? שלום. שלום לך. איך קוראים לך? קוראים לי פולנצ'ו. הנה, חיפשנו אותך. יפה, בוא לכאן. איזה חמוד. יפה. ובמה אני יכול לעזור לך? אני קוסם. אתה קוסם? כן. לא, נראה לי שהתבלבלת, אתה הארנב של קוסם. לא, אני קוסם, אבל פשוט אני נורא מתבייש. מתבייש? כן. הבנתי. אתה מתבייש, ובגלל זה אתה לא יכול לעשות את הקסמים שלך. נכון. יש לי פתרון בשבילך. אתה פשוט צריך להאמין בעצמך. להאמין בעצמי? להאמין בעצמך, נכון. אבל איך אני עושה את זה? תחשוב שיש פה תיאטרון גדול. כן. תחשוב שמוזיקה מתנגדת לכבודך. כן, אני שומע את זה. יפה. תחשוב שפה בתיאטרון מלא אנשים. מלא אנשים? כן, מלא אנשים. אוי, אני מתבייש. פולנצ'ו. עוד לא סיימנו. אבל כל הקהל נורא אוהב אותך ומוחא לך כפיים. תודה, קהל נחמד. כל המחיאות כפיים משלי? כל המחיאות כפיים היו בשבילך. איזה כיף. יפה. ועכשיו, גיא, תוכל אפילו לעשות לנו את הקסם שלך. כן. יופי. איזה קסם אתה עושה? אני קורא מחשבות. קורא מחשבות? כן.